סופי, איך זה להיות כפר דרוזי? נכון שזה כך? לדעתי, מיני או מירו, אין לה שם. אבל היא מאוד פרמטית וסך המחלום שלו. וקאט. מה עם טיולים אוהבת? אני לא אוהבת טיולים, אבל היא מאוד אוהבת. נכון שזה... טוב, אז קדימה לטיול. אבל סוף לא לטיול. כן, אנחנו הולכים. תרצה, את לא מצטרפת, אני רק יכולה להצטער. דווקא נראית מאוד ספורטיבית בסרטים שהראו. כל הזמן היית עם טרנינג, תמיד, בטיולים. אני הבוקר ככה עברתי על האלבום הזה. עם כל מה שכתבו, אני לא יודעת שזה... אני לא תופסת את זה. זה מתנה גדולה. שזה מגיע לי. מתנה גדולה. זה ממש...